Maganda ang panahon at medyo tahimik ngayon kaya may panahon tayo para makagala na naman. And for today's video, nandito tayo ngayon sa fishing fort ng Ako. Yes, ruwak ka sa kabahos. Nakon. No, tarot sa F, tarot sa bakod, tarot sa siniran, baya. Kaya nini. Kabalos na yun. No, yan. Mag-aalmusal sana kami, kaso may gusto akong kainin na wala doon. Kaya ang kinalabasan, lumabas kami at napagkasunduhan namin na umahanap kami ng iba pang makakainan at may inuman ng kape. At baka sakali nandoon yung gusto kong kainin. Ayam yung kulim, nakakatuti po niya, Zay. Hello. Mabaya. Gabis bilip, anak ko. Serbe ke sepse. Nakon. Ten. כמה זה על הפועל? 20. הם יכולים אותי? הם יכולים, הם יכולים לקחת אותי? באמת? אוקיי. אז זה באמצע יכולה לקחת אותי. מוקדם, בגלל זה עדיין אין הרבה אנשים. 11, 11? אתה שומע את זה? מה זה? לא. זה אבו כריסטו סגור. סגור מפה, אולי בצד הזה. תמיד אנחנו אוכלים פה עם אבו כריסטו הזה. היינו פה. פה עם ניסים, עד כמה שנים גם. הרבה שנים, הנה כתוב שם, since 1948. עכשיו לא רואים אין למה? צריך גם כסף. הם עשו את זה בשביל זה, תראה. הם עשו את זה. זה יפה עכשיו פה. צ'רץ', כן. כן, זה צ'רץ'. לא, עוד לא. אולי זה צ'רץ'. זה... כן. עדיין אבו כריסטו סגור. הים הוא לא רגוע. כן. רילקס. נכון. אבל הרבה... מסוכן בים. זה מקום הרבה דגים. Ay, walang baterya yung aking ano, hindi ngayon manual. Lawa ni Midaberet ba telepon? Ni sabtay, may kapeset bagbukin. Serpe dagim. אני יודעת. אבל איפה אנחנו תמיד? על יד הבית, גישון, שם יפה גם, נכון? החול האונייה שם, ממש יפה. גברת יושבת שם, מה זה?
סגור. הנה, אלקו עכשיו. Kaya tayo dini. Ayaw niya eh. Sasakay sana kami ng barko. Ayaw naman niya. Makatob siya, ma. Okay. Ooh. Yan, nag-iisang ikaw. Nakasaka. Yan ang aking sipakundo. تعرفش وينه؟ كنا في سمو عنده واحده وينه؟ ما هو هذيك اسطى يعني هون اللي تحت هون بشوف يعني تحت رمضان تعرف رمضان يعني صايم And malasot. مصري مسلم هنا راجل كذا. Pag siya Hindi gadol, יכולים לקחת אותי. בלבaya, אקללות. تعال بيت كلها. כן. قالت كذا. Nataka ka. Aloy dati ang baterya. Lo. Hello. אנחנו הולכים אולי שמה. לא, במקום שמה, מפה. היינו פה, לא? לא, היינו שמה, מפה. איפה אתה רוצה לשתות קפה? נכון. מה אתה חושב? אנחנו פה באוטו. או יאללה, מרגיש בזמן שם. בסדר. רגע, פה קרוב. כן. Kasyabdi sa misada, bahay pala nila yung mga ito. Titingnan nyo, mga semento, mga matitibay. Mga old, ano na yan. Ilang century na kaya yung sementong yan. Yung pader na yan. Gahanap kami ng pita kasi masarap ang pita nila dito. Maghahanap din kami ng bakery, gawa na ang pita na gawa dito sa Ako ay napakasarap at napakanipis. Kaya kapag kinain mo ito, sigurado mapaparami ka dahil sa sobrang sarap ng mga gawa ng kanilang mga pita. Lilipat kami ng lugar. After more than 1 month, ayan, nagkaroon ng ceasefire. First time namin lumabas. Pero hindi pa sigurado yung ceasefire na yon. Kasi nga, ang kalaban, hindi pwedeng pagkatiwalaan. Wala silang isang salita. Tandaan na ng mga bato. הלו. מה המצב? איפה אתם? כן.
Maganda dito paggabi. מה זה? נו, למה? יש להם עכשיו דברים מבצעיים, בירות, קניתי בירות, קניתי גם בשר, מה? נו, מה זה זיכוי? כאילו קנייה בחינם, אם יש לך מועדון. כאילו לא... איזה גנוב אתה חושב שאתה יודע, מה? הוא צריך איש מועדון, מה? בסדר, בסדר. הוא עשה קנייה גדולה, אז כן. הוא הולך לא כמו אנחנו פעם. תמיד. בשבוע. הוא לא. תמיד הם הולכים שמה. קנייה גדול, כן, הוא הולך פעם בחודש, כן, והוא ממלא כל הפריזר, לא כמו אני כל שבוע. כן. מתי כל שבוע הוא קונה דברים, כן, קצת כן. ירקות, קצת נכון. זה. עכשיו הוא אומר לי, הלכו שם. היה להם 800 שקל הקנייה, לא יודע, 1,000 שקל, לא יודע כמה. מה, הרבה. אבל כל כמה עגלות, כל 30, כל 40 קנייה, אתה מקבל עגלה חינם. Dito sa nilalakaran naming ito, isang beses sa isang taon, palaging may festival. At punong-puno ang daan ng mga tao at mga tindahan. Kumbaga sa atin ay maraming food cart or ano bang tawag doon? Street food. At diyan sa bandang itaas yan, ginaganap ang festival at napakasaya talaga. At iba't ibang mga pagkain ang makakain mo dito na hindi mo pa nakain kahit saan. אני הכנתי עצמי להרבה כסף, כן, לשלם, את יודעת. כן, ופתאום עכשיו היא אומרת לי ככה, מה, אני כל כמה חודשים אני מקבל עגלה גם. כן. הוא אומר, אני לא ידעתי. הוא לא יודע. אמרתי, רק מה ידע? הוא אומר, לא ידעתי. זה פעם ראשונה? יש לי תקציב, אני יודע. כן. איזה כיף לצאת עכשיו. זה הרוח. At eto na nga, palabas na kami at papunta na doon sa parking lot kung nasaan ang aming sasakyan. At diyan sa bandang gilid, nandiyan ang Mediterranean Sea at maraming naliligo at mga nangingisda diyan. Dahil maraming tilapia at iba't ibang klase ng isda, maraming seafood din na nahuhuli diyan. At eto na nga, malapit na kami sa aming sasakyan. Dito na kami sa parking lot. Thank you for watching, guys!